עובדות ועובדי רפאל, אני רוצה להודות לכם על העשייה שלכם בשבוע הספציפי הזה, תחת הכותרת שבוע המעשים הטובים. אבל את האמת, אני רוצה להודות לכם על העשייה שהיא 52 שבועות בשנה. אני חושב שמה שאתם עושים, אנחנו עושים, לאורך כל השנה, ביותר מ-50 פרויקטים על פני הארץ. ואני חושב שהיא חלק מה-DNA הארגוני שלנו ומהאיכות של רפאל. זה המזרק שאחראי לכופף את הפתיחה הזאת. בסופו של יום, אנחנו כחברה לא נמדדים רק בעשייה הפרויקטלית וביכולת שלנו לפתח, לייצר ולספק מוצרים. אנחנו נמדדים גם ביכולת שלנו לחיות במרחב, בסביבה, בחברה, והקשר עם הקהילה הוא אחת מהחוזקות שלנו. אני רוצה להגיד לכם המון המון תודה. הערכה רבה על כל מה שאנחנו עושים, על כל מה שאתם עושים, ואני מקווה שנמשיך לעשות את זה גם בכל השנה, ולא רק בשבוע הזה הספציפי. הזדמנות זאת להודות לכם, לאחל לכם ולכל בני המשפחות שלכם חג שמח. תודה רבה. שבוע טוב רפאל! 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 שבוע טוב רפאל!